היי, אני לנה מיינארט, והיום אנחנו הולכים לעשות חיים, או יותר נכון ליצור חיים, כי זה משחק אל. ואני בעצם זה הוא, או להפך הוא זה בעצם אני, לא משנה. אז יאללה, תראו מה קורה כאן, וגם בעצם אני הולכת לראות מה קורה כאן, כי זאת הפעם הראשונה שאני משחקת במשחק הזה, אז מתחילים, beginning. וזה בעצם כוכב הלכת שלנו. אז תראו, כאן יש לנו ארבעה אלמנטים בסיסיים. אוויר, אדמה, אש ומים. וכדי ליצור יסודות חדשים, אנחנו צריכים לערבב אותם. והסתכלו מה יהיה אם לשים ביחד אש ואדמה. יהיה לבה, או יותר נכון הרגש. ותכלס זה הגיוני. אז זה מה שקיבלנו. והסתכלו! עכשיו באמת יש לנו פה הרי געש. New mission, משימה חדשה. אנחנו צריכים ליצור דאסט. דאסט זה אבק. ואיך עושים אבק? רוב הסיכויים שמערבבים אדמה עם אוויר. כי רוח תמיד עושה המון אבק. כן, כן! תראו, זה באמת הגיוני. נראה לי שתפסתי עיקרון של המשחק הזה. אז אוקיי, עכשיו יש לנו אבק. וואו, בעצם לא רק, סתכלו, יש לנו פה סופת חול. רגע, לא הסתכלתי, הייתה לנו שם עוד משימה, אז מה היינו צריכים לעשות? לא משנה, יש לי רעיון יותר טוב. בואו ננסה לערבב מה שכבר יש לנו. אז מה יהיה אם אנחנו נערבב אוויר ואש? אפשר לחבר אותם? כן! קיבלנו אנרגיה? יופי! ומה אנחנו יכולים לעשות עם האנרגיה הזאת? אפשר לערבב אותה, לא יודעת, עם לבה? לא, אי אפשר. אז יאללה, מערבבים אנרגיה ואש. וואו, באמת אפשר לערבב אותם? פלזמה? קיבלנו פלזמה? אבל אנחנו רק בתחילת הדרך. זה היום הראשון שלנו, אז יש לנו רק אוויר, אדמה, אש, פלזמה ואנרגיה. אז איפה אור וחושך? איפה חיות? איפה עצים? אולי שרפנו אותם באש שלנו? ושוב פעם שכחתי להסתכל על המשימה, לא זוכרת מה היה לנו שם. אוקיי, אז יש לנו, לא יודעת, בואו ניקח מים ונשלב אותם עם אוויר? אפשר? כן אפשר! ומה נקבל? נקבל עדים. עדים. מה אפשר לעשות עם עדים? בעצם הרבה דברים. אז עדים יש לנו כאן, ווואו, כמה משימות יש לנו כבר. אז אנחנו צריכים ליצור אבנים, אפר, סוואמפ. מה זה סוואמפ? נראה לי שזה ביצה. וסטורם, סופה. איך אנחנו עושים את זה? איך? אוקיי, איך נעשה אבנים? רוב הסיכויים שמאדמה, אבל עם מה אנחנו הולכים לערבב אותה? בטוח לא עם אוויר. אולי עם... לא יודעת, אולי עם עדים? לא, אי אפשר לערבב אותם. עם אבק גם אי אפשר. אז איך עושים אבנים? יש לי רעיון, בואו ננסה לערבב את זה עם לבה, כי רוב הסיכויים שזה ייתן לנו אבן, לא, זה לא נתן לנו שום דבר. ומה יהיה אם לערבב את זה עם אש? לבה. נכון, אבל כבר עשינו את זה בהתחלה. אז יואו, איזה כיף, יש לי פעמיים לבה. האמת זה לא כזה כיף, כי זה לא ממש עוזר לי. אז אוקיי, יש לנו אדמה. מה עוד לא הוספנו לשם? מים. בואו ננסה להוסיף לשם מים. כן, סוואמפ, זה בעצם השלולית הירוקה הזאת. מה? אנחנו צריכים ליצור גם אלכוהול? מה חסר להם שם בחיים? למה אנחנו צריכים את זה? אבל אין מה לעשות, זו המשימה שלנו. אז בסוף נעשה מסיבה רצינית בכוכב הלכת הזה. אז רגע, בואו נתרכז. איך עושים אבנים? איך? איך אפשר לעשות אותן? ממים? רגע, ניסינו לערבב מים עם לבה? ניסינו? לא ניסינו? כן! וואו! אז קיבלנו גם אבנים וגם עדים, אבל עדים כבר יש לנו. יואו, המשימות האלו אף פעם לא נגמרות. אז עכשיו כאן יש לנו אבנים, כאן יש לנו עדים. וזה לא מספיק להם, עכשיו אנחנו צריכים לעשות חול. חול זה קל. כן, כן. נראה לי שצריכים פשוט להשתמש באבן ובאוויר. כן? כן. הגיוני, כי רוח פשוט מפרקת אבנים לחלקיקים קטנים שזה בעצם חול. תראו, הוסיפו לנו כאן זכוכית, אבל זה גם קל. כדי לעשות זכוכית, אנחנו צריכים לחמם חול באש או בלבה. בואו ננסה לערבב אותו עם אש, כן? כן, כי ככה בעצם עושים זכוכית, עושים אותה מארץ, וארץ יש בחול. תראו, יש לנו פה כבר מלא אלמנטים. אז היינו צריכים לעשות גם אפר, אתם זוכרים? כן, הייתה לנו משימה כזאת. איך אנחנו עושים את זה? צריכים בטח לשרוף משהו, אבל השאלה מה? מה אנחנו הולכים לשרוף? רגע, שוב פעם רציתי לערבב אדמה ואש. אבל זה לא יעבוד, כלומר זה כן יעבוד, אבל זה ייתן לנו הרגש ולבה, אבל יש לנו את זה כבר. אז איך עוד אנחנו יכולים לקבל אפר? איך? אתם יודעים מה? בואו ננסה פשוט לערבב מה שיש לנו כאן, ובסוף נראה אם כן נגיע לאיזושהי תוצאה. אז יש לנו פה אוויר ואש. אוויר ואש ערבבנו כבר? כן, קיבלנו אנרגיה, אבל יש לנו את זה כבר. אז אבק ואש.
אבק ואש, הנה! האפר שלנו, חיפשנו אותך. חיפשנו אותו והנה הוא עכשיו איתנו, כלי. זה חרסית. בטח צריכים אותה כדי להתחיל לבנות משהו. אבל אנחנו גם צריכים אלכוהול ומתכת. אז איך עושים מתכת? נראה לי שצריכים לשים אבן באש, כי ככה פחות או יותר עושים אותה בחיים אמיתיים. אז לקחנו אש. לקחנו אבן כן, אמרתי לכם, הנה, יש לנו מתכת. מה אנחנו יכולים לבנות? האמת, שום דבר. כי עדיין אין לנו עצים, עדיין אין לנו אנשים שילכו לבנות משהו. כי אפילו אם כן יש עצים, אבל אין בנאים. מה נעשה? כלום. אז איך אפשר ליצור כאן איזה בנאי? טוב, בואו נחשוב מה עוד יש לנו כאן ומה אנחנו יכולים לעשות. זוכרים? הייתה לנו אנרגיה. אז בואו ננסה להרבב אותה עם, לא יודעת, עם איזה משהו. למשל, עם פלזמה, לא, אי אפשר לחבר אותה. אז אנרגיה ולבה, גם לא עובד. מה יהיה אם נערבב אנרגיה עם מים? שום דבר. ועם הביצה הזאת? קיבלנו חיים? יואו, עכשיו יש לנו חיים! אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מתקרבים לבנאי. כי אם יש חיים ואנחנו יכולים להשתמש בהם, זה אומר שבקרוב אנחנו נוכל לעשות גם בן אדם. וישר נשלח אותו לעבודה, כי לא צריך לשבת כאן ולקבל דמי אבטלה, נכון? אז רגע, בואו עכשיו ננסה לעשות משהו עם החיים האלו. עם מה אפשר להרבב אותם? אולי עם אבק? לא. עם עדים? גם לא. עם אוויר? גם לא. אז כאן בעצם האופציה היחידה שנשארה לנו זה האפר. כן, אומייגאד, אומייגאד, מה קיבלנו? קיבלנו רוח רפאים? לפני שאפילו עשינו איזה בן אדם? יואו, איזו גולגולת. וואו, לא ידעתי שיש לנו כאן גם כוחות האפל. אז רוח רפאים זה בעצם הראשון מהם. בטח יש פה עוד מלא שדים. רגע, מה עשינו לפני שנייה? היינו מערבבים חיים עם כל מיני דברים שונים. כי ראיתם, זה הכי מעניין. אז מה יהיה אם נערבב אותם עם אדמה למשל? שום דבר. עם אבן? כן, אפשר לעשות משהו. ביצה? קיבלנו ביצה? איך? אבל באמת, איך? חיים ואבן? נכון, ביצה נראית כמו אבן חיה. כאילו, לא ממש, אבל הבנתם אותי. תסתכלו, יש לנו פה עכשיו אנרגיה, חיים וביצה. מה אפשר לערבב עם ביצה כדי לעשות אנשים? אולי נערבב ביצה ואש? בעצם לא, זה לא עובד. אבל זה כן עובד. כלומר, זה לא עוזר לנו לקבל בן אדם, אבל זה עוזר לנו לקבל חביתה. ומה אם נערבב ביצה ופלזמה? שום דבר. ביצה ולבה? גם לא. ומה יהיה אם אנחנו נשים ביצה באדמה? כן, יהיה פה משהו. קיבלנו דינוזאור? כששמנו ביצה באדמה קיבלנו דינוזאור? אבל למה הוא נראה כמו חתול? כי זה לא חתול, כי זה חיות. סתכלו איזה ענק! וואו, הוא תופס לנו חצי מהאוקיינוס! איזה חמוד אתה! ומה יהיה אם אנחנו נערבב דינוזאור אש? אולי נקבל דרקון? רגע? כן, ידעתי! ידעתי! כלומר, זה ממש הגיוני. והוא הלך לתיקייה הזאת, עם רוחות רפאים וכוחות האפל. ומה יהיה אם נערבב דרקון עם מה נערבב אותו? עם אוויר? שום דבר. ואם נערבב אותו עם מדים? גם לא. דרקון עם אפר? גם לא. אוקיי, יש לי רעיון. בואו נשאיר אותו בינתיים כאן. שינוח קצת. ונחזור למשימות. אז אחת המשימות הייתה לעשות חרסית. כי אם כן נצליח לעשות איזה בנאי, הוא לא יוכל לבנות שום דבר בלי חרסית וגם בלי עצים. כי כמו שאתם רואים, עדיין אין לנו אותם. אבל אין לנו משימה של עצים, ויש לנו משימה של חרסית. ורוב הסיכויים שעושים אותה מאדמה. למה? כי זה תמיד נמצא באדמה. מה יהיה אם נערבב אדמה ומים? מים? פה לפה? הרבבנו את זה כבר? תהיה השלולית הירוקה הזאת. וואי, שכחתי שכבר השתמשתי בזה. אוקיי, יש לי רעיון. בואו ננסה להרבב אדמה ואת הביצה הזאת. אי אפשר להרבב אותם. אולי חול וביצה? כן, רגע. כן, הייתה לי תחושה שאנחנו נקבל חרסית. כי שוב פעם, זה ממש הגיוני. והיא נמצאת כאן. אז עכשיו צריכים לעשות גם ציפור? איך עושים ציפור? בטח לוקחים ביצה. ורציתי להוסיף לשם חיים, כי כשמוסיפים חיים לביצה בעצם נולדים אפרוחים. אבל אי אפשר להרבב דברים באותה הקטגוריה. אז יש לי עוד רעיון, בואו ננסה לשלוח את הביצה הזאת לאוויר. כן? כן? כן! אז תראו איזה יופי, מה כבר יש לנו? דינוזאורים, ציפורים, דרקונים ורוחות רפאים. מים וביצה, כן, זה לא כזה מפתיע. אבל יש לנו גם אנרגיה חיים, ושוב פעם יש לנו ביצה, שנותנת לנו גם אפשרות לעשות עוד יותר ציפורים, וגם לעשות חביתה בבוקר. ומה נקבל אם נערבב ביצה וחרסית? אנחנו נראה בפרק הבא. אז מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ כדי לא לפספס סרטון חדש, ותצפו גם בסרטונים האלו, וניפגש איתכם בקרוב. ביי ביי.